לקחת את ידי בידך. טוב, שלום, כאן אנחנו בתוכנית האירוח הכנות לחתונה של אפי ועמית. הנה, אנחנו עכשיו עושים בריינסטורמינג לחתונה. איך אתה מסכם בשתי מילים את ההיכרות והמשך הקשר של אפי ועמית עד שלב החתונה שלהם? כל מה שעולה לנו בראש זה שאפי איבדה גוש בשר ברכבת, באוטובוס, סליחה, בקו 44. הבנו שאת רוצה לברך את אפרת ועמית לחתונה שלהם? כן, אפרת ועמית, שיהיה לכם מזל טוב ובהצלחה, ותשמרו אחד על השני, ושיהיה לכם חיים שמחים. אם אפשר רגע, סליחה, אני פשוט חושב שזה מאוד מאוד חשוב שאפרת ועמית מתחתנים. טוב מאוד שהקימו בית ומשפחה במדינת ישראל, ילדו הרבה מאוד זכרים שרק התגייסו לצבא. יהיו ביחידות קרביות, בדיוק כמו שעמית עשה, זה יפה מאוד וטוב מאוד וחשוב מאוד, למרות שאפי קצת יותר לוחמנית מעמית. זה הגוש בשר שאפי. אוקיי, ועכשיו קטע מעבר, הגוש בשר שאפי איבדה הגיע לגיל בגרות והוא חוצה לכביש לבד. הוא חוצה לכביש לבד. תראו איזה חמוד! לא, יוצא גזר, הוא יכול לבד, תנו לו לבד. הוא כבר כל כך גדל. יאללה, בואי נמשיך. המון אהבה. פגשנו חבר ותיק של אפי ועמית, ומה יש לך להגיד לכבוד החתונה שלהם? שיהיה להם הרבה מזל טוב, והכל טוב בחיים. אנחנו נכנסים עכשיו לבית של אזרחית תמימה, היא לא יודעת מה היא סדרת התחקירים הזאתי, אבל אנחנו בעוד כמה רגעים נתקיל אותה, ונראה בצורה ספונטנית מה היא הולכת להגיד. בואו אחריי. אפי ועמית מתחתנים, אבל אפשר כאילו לעשות את זה קצת יותר, או שהם יעשו סרט לעצמם, ואני אחזור לישון, והכל יהיה יותר טוב. Two people from USA that known from England that known Amit and Efrat long time ago. We want to say a big mazel tov to them, and we wish you the best of luck in the future. You know Amit and Efrat a lot of years, so what do you want to say about Amit? He's really a strong man, and what do you want to congratulate him? When I was with him in the army a few years ago, he was a real, what can I say? He looked out for his friends, you know? He is a tough guy that he married Efrat, yes. אני מכיר אותה שנים, אני רוצה לומר לכם שהיא בחורה מה זה רגישה. יודעת להעניק אהבה, החום שהיא מעניקה בבעות פנים שלה. עמית זכה להגדיר את זה מפעל הפיס, אישה מושלמת. אבל גם את עמית אני מכיר דרך אגב. אני רוצה לומר לכם שגם אפרת זכתה במשהו שהוא גבר. וואלה קאט. שלום, ובהמשך לתוכנית התחקירים שלנו אנחנו ננסה להיכנס לבית ראש הממשלה, לבקש ממנו בצורה הכי חודרנית שיכולה להיות, שייתן ברכה לאפרת ועמית לקראת החתונה. בואו אחריי. שלילי, לא חמושים. שיהיה לכם המון מזל טוב, המון הצלחה. זו מה שאני ועמית עשינו ביחד. חבל לכם על הזמן. שלום, מה שלומך? בונז'ור. תשמעו, אני לא רגילה להחזיק מיקרופונים, אבל ראיתי פה את החלק בית יוסף הזה, כי הוא חלק. אמרתי, מה זה, מי זה? בקיצור, אני אשמח לברך את אפי ועמית. ארוס עלייך, אני תרתי משמע. מה תרצה לאחל לאפי ועמית? דבר ראשון שלהם במזל טוב, שעה טובה ומוצלחת, ושיזכו להקים בית נאמן בישראל עם הרבה אושר, וכמובן הרבה בנים ובנות. איך אומר הגשש? מקיר לקיר. שיהיה להם מזל טוב והצלחה, ושהשם ימלא כל משאלותיו לטובה. צונחות לנוח הכתפו. רוצים לראיין את מר חתולי. בוא תגיע. חתולה, מה את רוצה להגיד לאפי ולעמית? זה הכל? ומה את חושבת על עמית? מסע, טופי, אפי, פאמי. אפי, עמית, שיהיה המון מזל טוב, שיהיה לכם המון כיף בחתונה ובחיים אחר כך, שתגיעו להמון מקומות מדהימים, שיהיו לכם המון חוויות. מת עליכם. אני לא יכול ככה. אפי, תשמעי, האמת שמזמן לא נפגשנו, אבל אני לא יכולה לשכוח את השעות, פשוט שעות שהיינו מבלות ביחד. את יודעת, כל מה שהיינו עושות ביחד, לא יודעת אם סיפרת לעמית, אבל זה לא משנה, זה שייך לעבר. ואני מציעה שעכשיו תסתכלי קדימה,
יש המון דברים שעוד לא סלחתי לך עליהם, אבל... תקשיבי, אפי. בואו נודה, היה בינינו קטע לסבי. וגם ביני ובין עמית היה קטע לסבי. ואני רואה בזה דבר יפה מאוד, הנה יש לי גוף יפה, ויש לי פה, כולם פה לסביות, כולם אגב. משפחה של לסביות. אז שיהיה המון מזל טוב. כי אנחנו בעד שוויון. ולסביזציה של המערכת. שיהיה במזל. אני אומר לך אחי, איזה משחק, יאללה, שהוא אש לגמרי. וואי, בכלל, אני אומר לך, החיים הם בול כמו כדורגל. תכלס, יותר טוב מזה, כמו פנדל. אתה יודע מה? אתה צודק לגמרי. אתה עושה פנדל אחד, זהו. כל החיים זוכרים לך את זה. אם אתה מפספס את הפנדל הזה, לא ישכחו לך את זה כל העונה. בדיוק כמו יום נישואים. בדיוק אותו דבר. יאללה, אתה יודע מה נעשה? לא נתחתן. נכון, אתה צודק. אלה מזי? לא עכשיו, אני באמצע כדורגל. מי זאת אפי? כן. תגיד לה, אפי, אני לא מתחתן איתך, אני ממשיך לשחק כדורגל כל החיים. אין, אני כבר ניתחתי לה. אוי, שיט. אז מה נגיד? תכלס, מה נגיד? אוהבים אתכם. מזל טוב. קוק בצהריים, חרא של הרגל, אבל אצלי רק ככה, הדיבור מתגלגל. זה אני אפי זמנימה, את שומעת? הצלחתי בגדול, כל העיר עליי יודעת. שדדתי את זכות הדיבור ועכשיו אני פיראט. מגבר חזק, מיקרופון ודיווח אובייקטיבי מפורט. קוק בצד